שנקרא איך שרדו כחיילים. למעשה כשישראל ביקש ממני שאני אגיד כמה דברים בהתחלת הערב, לא כל כך התנגדתי, חשבתי אני אקרא ואני אראה, אבל אחרי שקראתי את הספר כמעט וחזרתי בי, כי חשבתי אולי בעצם אין מה להוסיף, צריך לקרוא את הספר ולהתרגש ממנו ולהתרשם ממנו ולחשוב עליו. זהו. בכל זאת, אני אגיד כמה דברים. אני מוכרח גם לציין בשמחה שדוד יכול היה להצטרף ולבוא לערב הזה, כי הוא המנוע מאחורי הדבר הרחב, המעמיק, הרציני הזה, יחד עם כל הקבוצה שמצוינת בספר. אני שמח שדוד יושב כאן. למעשה, אני כמעט כל חיי, באופן אישי, קשור איכשהו לשואה. אבא שלי לחם בבריגדה, כשהייתי מאוד ילד קטן. היה לי למעשה מגיל מאוד צעיר, אך מאומץ, מי שזוכר את צבי אומשווייף, שהלך ועדיין הולך עם מספר על היד. כל הדודים שלי הם ניצולי שואה, ולמעשה משום מה התחלתי לחשוב, להבין, להתקרב לכל הנושא קצת יותר בעומק רק בשנות ה-80, אחרי שכבר עברתי גיל 40. ואני שואל את עצמי הרבה פעמים למה זה התגלגל ככה. אני כבר התחלתי לומר חישית, לברך על לציין את המיוחד הזה. מיקרופון כמה? אני אדבר לשם המיקרופון. של הוצאה על העבודה הגדולה הזאת, המיוחדת בהוצאת הספר הכבד המלא הזה, שנקרא איך שרדו כחיילים. למעשה כשישראל ביקש ממני שאני אגיד כמה דברים בהתחלת הערב, לא כל כך התנגדתי, חשבתי אני אקרא ואני אראה, אבל אחרי שקראתי את הספר כמעט וחזרתי בי, כי חשבתי אולי בעצם אין מה להוסיף, צריך לקרוא את הספר ולהתרגש ממנו ולהתרשם ממנו ולחשוב עליו. זהו. בכל זאת, אני אגיד כמה דברים. אני מוכרח גם לציין בשמחה שדוד יכול היה להצטרף ולבוא לערב הזה, כי הוא המנוע מאחורי הדבר הרחב, המעמיק, הרציני הזה, יחד עם כל הקבוצה שמצוינת בספר. אני שמח שדוד יושב כאן. למעשה, אני כמעט כל חיי, באופן אישי, קשור איכשהו לשואה. אבא שלי לחם בבריגדה, כשהייתי מאוד ילד קטן. היה לי למעשה מגיל מאוד צעיר, אך מאומץ, מי שזוכר את צבי אומשווייף, שהלך ועדיין הולך עם מספר על היד. כל הדודים שלי הם ניצולי שואה, ולמעשה משום מה התחלתי לחשוב, להבין, להתקרב לכל הנושא קצת יותר בעומק רק בשנות ה-80, אחרי שכבר עברתי גיל 40. ואני
אני שואל את עצמי הרבה פעמים, למה זה התגלגל ככה? אני כמובן, כשנוסעים עכשיו כל כך הרבה אנשים צעירים, ממש ילדים, לפולין, אני שואל את עצמי אם זה נכון, אם זה הזמן, מה הם מבינים. אני בדרך כלל שאני פגשתי מאות ילדים שחזרו מפולין, אחד הדברים שהכי בולט בחוויה שלי, מה שהם מעבירים, זה יותר לאומנות ולא יותר הבנת השואה. אבל זה נושא לגמרי נפרד. כי אולי צריך להיות הרבה יותר בוגר כדי להקשיב, כדי ממש להאמין, וכדי כתוצאה מזה אולי להתחיל להבין. ואני חושב שכל הסיפור הזה של אי דיבור על השואה, ונקרא לזה בצורה עדינה, כמו שאיבה כותבת בסיפור שלה, שבאלון אף אחד, משום מה, לא זוכר בדיוק את הביטוי שהשתמש בו, לא התייחסו לזה בכלל, כאילו בא עוד בן אדם מאיפשהו. וזה היה כנראה, עכשיו נכתבים על זה הרבה דברים, ויש גם סרטים על זה, כנראה שגם היישוב היה לא בשל מספיק, לא בוגר מספיק, לא מורכב מספיק מבחינה רגשית, פוליטית, אידיאולוגית, כדי לקבל את החוויה הזאת, ולכן השם המוזר הזה, שאני נראה לנו מוזר, שניתן לכל התהליך הזה של הליכה כצאן לטבח, שלא היה אחד השמות הכי פחות מתאימים בחוויה האמיתית שעברה. במקום דגש על הלחימה האישית של כל האנשים עד שהגיעו לטבח, במקום, אם הגיעו חלק, לא כמובן, במקום לדבר על האנרגיה האדירה של ההישרדות, של המלחמה האישית, שאצלי כמובן, בניגוד למה שהיה בילדותי ובנעוריי, מעוררת כל כך הרבה הערכה, אני לא יכול להגיד התפעלות, אבל איזה מין משהו שאני לא מבין אותו, אולי יכול להשתמש במילה מיסטית כמו הערצה. לכוחות האלה, שתמיד כמובן כל דבר בודק על עצמו, אני כשאני חושב על עצמי במצב הזה, אני בטוח שלא הייתי שורד אותו. אני חושב שלהבין ולהפנים ולהתקרב למשהו, לא כל כך אפשר מסיפורים של אנשים, אלא רק מסיפורים של האנשים. כלומר, של אנשים שמסוימים, שאתה מכיר אותם, שעושים איזה פרסונליזציה, איזה משהו אישי, של הסיפור. ובאמת אני חושב שאני התחלתי להבין באופן יותר עמוק את מה שקרה שם, אולי פעם ראשונה, אחרי שישבתי עם דוד שלי אחד, הוא במשך 5 שעות סיפר לי, וזה לא קרה לפני כל כך בשנים, בערך לפני 10 שנים, אולי קצת יותר, סיפר לי בפרוטרוט ברמה אישית מה הוא עבר ואיפה הוא היה. עם כל הפרטים הקטנים. אז התחלתי פתאום, למרות שכבר לפני זה ראיתי סרטים וקראתי ספרים, כאילו ידעתי על האירוע. האמת היא שזכור לי באופן אישי גם איזה חוויה שהיא ככה מאוד כבר מטושטשת, אבל אני זוכר אותה בכל זאת טוב, שלפני 20 וכמה שנים ישבתי ביום חמסין מתחת לטרקטור בשדה, בצל, ואכלתי ארוחת צהריים משימק. ואז משום מה הוא סיפר לי את הסיפור שלו, די בקיצור, שם איזה שעה. ואני לא יודע איך זה יצא פתאום שזה התגלגל לו, כי תמיד הוא היה שותק לגמרי, ולא יצא לי גם אחרי זה אף פעם לדבר איתו על זה. ומאז אני מרגיש אליו איזה יחס של קרבה לנו, שהרבה פעמים אפילו רבנו, התפקחנו על כל מיני עניינים קיבוציים ולא הסכמנו, אבל אני הרגשתי שהקטע הזה גם כן היה קטע מאוד מיוחד בשבילי, דווקא בגלל הסוד של העניין, שלא דיברו על זה כל כך. הוא סיפר לי חלק מהסיפור שהוא סיפר כאן, אני אפילו לא בדיוק יודע למה. בכל אופן, אני חושב שאחד הדברים שלי, גם במקצוע שלי, לא יודע איך לקרוא לתופעה האדירה הזאת של השואה לימדה, אני למדתי בלימודים שלי שהכוח שמניע את האדם, זה היה התזה הרעיונית הבסיסית, זה הכוח של הליבידו, ככה אמר פרויד. איזה כוח אישיותי, מיני,
שאדם נולד איתו ועם זה הוא הולך בחיים. ולמעשה אחרי שיותר ויותר נפגשתי בשנים האחרונות במושג ובאירועים ובאנשים וגם עם עצמי אתיופולים וגם יצא לי לעבוד עם כמה אנשים יותר עם בני הדור השני, שהחוויה של חיפוש אחרי משמעות, חיפוש אחרי סיבה להישרד, חיפוש אחרי איזו שבירה לצלם של בן אדם כבן אדם, זה אולי כוח יותר גדול בחיים שמניע אנשים להגיע לאנשהו מאשר המניע השני שדוחף. זה מניע שלוקח אנשים באיזשהו כיוון, ואולי באמת סיפורי ההישרדות האלה והחיפושים האלה מאוד מדגישים את זה. יש אמירה כזאת שבמשפחות בריאות אין סודות. וככל שהמשפחה יש בה קומוניקציה יותר טובה ויותר קשר, אז יש פחות סודות. מה זה עושה את המשפחה יותר טובה? לכן אני מרגיש שנסגר כאן עכשיו, כאן בתוכנו כקיבוץ, איזה חול בתיק שלכם, של כל אלה שסיפרו את הסיפור שלהם, לספר לנו ומאיתנו להקשיב ולהבין טיפה יותר מה הביוגרפיה שלכם, מה המקום שבו היה איזשהו סדק בעומק כזה או אחר אצל כל אחד שמשפיע על כל התנהגותו בכל חייו. אני כמובן שואל את עצמי עוד פעם, למה זה קרה רק עכשיו? כל כך הרי 50 שנה אחרי, למה הספר הזה יוצא היום בשנת 95 ולא בשנת 75? אני לא בטוח שיש לי איזה תשובה כל כך טובה. אני זוכר שהייתה לי פעם אישה שעבדתי איתה, שהיו לי את השיחות, היא סיפרה לי שהיא לא יכולה לגעת באבא שלה. לגעת בו פיזית, וגם הוא לא יכול לגעת בה. הייתה בת 30, כל הילדות שלה עברה, בקושי הייתה נותנת לו יד. ועד שיום אחד, ביוזמתה, היא לקחה אותו בכוח. הוא היה ניצול שואה, ולא דיבר בבית אף מילה על העניין הזה. יום אחד היא ממש לקחה אותו בכוח, והגיעה איתו ללודג', ושם הוא עבר איזשהו שינוי, ופתאום התחיל לדבר. ומהרגע הזה, זה כבר היה לפני איזה 10 שנים, הם התקרבו, הם נוגעים, הם מתחבקים, הם מתנשקים. הקשר ביניהם, בשל גילוי הסוד הזה, של ההתקרבות לדבר שבעצם העיב על כל חייהם משותפים, כאילו נפרץ. יכול להיות שאולי גם מין אפקט כזה, הרבה יותר קטן אולי, אבל באופן סמלי, יהיה גם כתוצאה מהספר הזה. אני קורא את הספר הזה, קראתי אותו במשך השבוע האחרון, והיום קראתי הרבה עמודים, ואני רואה הרבה מאוד סיפורים בסך הכל דומים, כאילו דומים, זאת אומרת דברים, משפטים אפילו חוזרים על עצמם, אבל הגוון הוא כל כך אישי, ואני הרגשתי ככה כל סיפור, שלפעמים הסיפור הוא אותו סיפור, אבל כל אחד עם האישיות שלו עבר אותו כל כך אחרת, ואני התרגשתי המון פעמים מכל משפטים אישיים, איך שכל אחד טבע את החוויה שלו בתוך הסיפור שלו. אני אפילו לא יודע, לא הסברתי לעצמי למה משפטים כמו, היו רגעים שממש עצרתי רגע אחרי משפט מסוים והשתקתי את הקריאה והייתי מוכרח רגע אחר כך להישאר עם עצמי עם המשפט הזה ואחר כך להמשיך. איבדתי למנגלה בעיניים, או עשיתי מהפכה בחיי שהחלטתי לעזוב את המשפחה, את הכל בגיל 15. הרבה פעמים מופיע משפט שהוא ממש ניסיתי כל פעם להמחיש אותו, יותר לא ראיתי את אבא או את אימא או את האחים. זה כאילו נאמר בשטף ומאורעות, וכולנו יודעים, אני פחות טוב, אתם הרבה יותר טוב, מה המשמעות של הפרידה החד פעמית הזאת מאנשים שהם היחידים שהם באמת אנשים שלי. או קיבלתי ליום הולדת מתנה נהדרת, שיר, או משפט, הם גילו את הילד בן החמש מתחת לשמיכה כי האצבעות שלו בלטו. משפטים שממש מצמררו אותי.
מישהו כותב, אילו ידעתי קודם, אני בטוח שיכולתי להציל את אבא. מישהו אחר כותב, איש טוב הוא איש שמחלק מרק סמיך אותו דבר לכולם. זה איש טוב, פעם לא שמעתי הגדרה כזאת. מישהו כותב שאני זוכר ואזכור לעולם, ירד שלג, היה לפנות ערב, ודלק פנס. איך לא חיסלו אותי טלפון עלוב בן 17? מישהו אחר כותב, נפרדנו לתמיד באמצע של שדה חרוש. ואחר כותב, הובלנו את אבא על עגלה קטנה ישר לבית הקברות. תמונה שהוא זוכר 54 שנה. הוא זוכר בדיוק את העגלה ואיך זה קרה. מישהו כותב, אני זוכר שתי דמויות של אמא ואבא מוטלות על הרצפה בתכריכים לבנים. אתה רואה 50 שנה שורדות התמונות האלה כל כך בצורה מדויקת. באמת ככה נחרטו החוויות אצל כל אחד באופן אישי, וככה הן עוברות אלינו בעוצמה ממש, לא יודעים לאחרת, מה שמצמררת ככה, נוגעת הכי עמוק שאפשר. ואני ככה חושב על המעברים האלה ושואל את עצמי, מה באמת עושים הזיכרונות האלה שהם לא מרפים? וקראתי לא מזמן ספר של אהרון אפלפלד, שנכתב כבר לפני הרבה שנים, לפני 72, לפני 23 שנים, עכשיו יחסית היינו הרבה יותר קרובים, הוא כותב שהמשפט מאוד מיוחד, הוא כותב כל, משפט שאפשר להתווכח עליו כמובן, כל בעלי הזיכרון נישאו אחר כך כנשורת ברוח. הרהורים טרפו אותם, ההרהורים טרפו אותם. זיכרונותיהם טרפו אותם. רק מי שהיה בכוחו לשכוח, האריך ימים וחי. כל בעלי הזיכרון המופלגים מתו. ובאמת החוקרים של השואה קובעים שדרך ההישרדות הכי טובה הייתה לשכוח. לאו דווקא, יש כאלה שאומרים שזה לאו דווקא לשכוח את הפרטים, אלא לעבור איזו חוויה של התאבנות רגשית. אבל כשאני קורא מה שכתוב בספר, אני מכיר את האנשים, אני רואה שגם לא שוכחים, וכמובן, לגמרי לא התאבנו מבחינה רגשית. להפך, החיים נמשכים, והם עשו כל כך הרבה דברים, מלאי רגש, מלאי אופטימיות, מלאי כוח. ובכל זאת, אני שואל את עצמי, התפקידו של הזיכרון. ואני רוצה לסיים את הפתיחה הזאת כדי שאנשים יוכלו להגיד גם כן כמובן מה שיש להם לומר בכמה שאלות שממשיכות להטריד אותי. קודם כל אני רוצה להגיד שבשבילי הספר הזה היה עם חלק גדול מאנשים איזו היכרות ראשונית, ועל הרעיון הזה של לספר סודות במשפחה, הייתה לי, אני יכול להגיד, זה רענון החוויה שלי כחלק מהחיים בקיבוץ כמשפחה, מה שכבר שכחנו. באמת, עלו פה סודות משפחתיים בתוך הקהילה הזו, בתוך הקבוצה הזו, בתוך הקיבוץ הזה. וזה מה שזה עשה לי ברמה הכי רגשית כשגמרתי לקרוא. ואני שוב שואל ומצטער שלמה זה רק עכשיו. אני שואל את עצמי האם השתיקה הזאת, הארוכה כל כך, היא בגללנו, בגלל אלה שלא היו שם, היו צריכים להקשיב, בין אם זה הדור של ההורים שלי, או בין אם זה הדור שלי. אני זוכר את עצמי מבין ברמה הרציונלית, אבל כועס ברמה הרגשית על דוד שלחם לפני איזה 25 שנה, לאוני מוג המפורסם, וכל מיני דברים שהיו צריכים אותם, והורו בנו כל מיני כעסים. למרות שהבנו אותם מאוד ברמה הרציונלית. אני לא יודע בגלל מי הייתה השתיקה. אני שואל באמת את האנשים, אני אין לי תשובה על זה, כל כך, איך אפשר אחרי סדק כזה בהתפתחות האישית, אחרי מכות כל כך נוראות, ואני באמת במקצוע שלי הרבה מאוד פעמים, איך מכות בתקופות גיל כל כך קריטיות כמו גיל ההתבגרות או גיל הילדות, משפיעות כל כך,
איך אפשר להמשיך להיות כל כך פעיל ואופטימי ועושה ומשתלב כמו בעצם כל האנשים שכתבו בספר הזה? אני שואל את עצמי, מה חושבים הבנים שלכם, שהם החברים שלי, מה שקורה עם הדור השני? גם לזה אין למעשה כמעט שום ביטוי בתוך הקיבוץ, פה ושם משהו. אני שואל את עצמי שאלה נורא קשה, איך אני משלב את הידע הזה שיש לי בטראומה הביוגרפית הזאת שאנשים עברו, ביחס היומיומי שלי לאנשים? אני יודע, פתאום אני יכול להגיד לעצמי, האיש הזה מתנהג ככה וככה, כי דבר האחרון שוודאי אנשים רוצים שיקרה בגלל שעובר את זה, איך אני מתרגם לחוויה של קשר אישי, של התנהגות, של יחסי יומיום, את מה שאני יודע? אני אולי באופן אישי עושה את זה טיפה יותר, אבל אני חושב שכל אחד, יש לו, אני חושב שזאת סכנה כמעט, אבל יש בזה גם משהו טוב. אני שואל את עצמי, האם צריך לספר מה זה עושה לאנשים עצמם שמספרים, ומה זה עושה לילדים שלהם? ואני כאן רוצה לקרוא קטע של 4 שורות, שנורא, תפתחנו 304. כן, שכתב ארלה, שסיים את הדברים שלו. מה שנוגע לזיכרונות העבר, אני לא נוטה לשיחות על מכאובים שלי. נראה לי שאם אנחנו ממשיכים לנבור בשכבות האלה, זה מוריד אותנו לתהומות. זה מונע מאיתנו להתעלות. כל יום שאתה קם לקראתו הוא יום חדש, צריך לחשוב קדימה. זאת אחת הסיבות שבגללן אני לא יושב ומספר לילדים שלי על העבר. וזה קורה רק אם הם לוחצים עליי חזק. למה הם לדעת על הילדות שלי? זה דבר שבר ואיננו. מה הם יכולים להפיק מזה? לנענע בראש ולהגיד, אך, איזו ילדות הייתה לו? ובאמת, אני מוכרח להגיד שאולי הקטע שהכי רגש אותי זה על החבר'ה האלה מהגיל שלי, שממש על אחרים דווקא קצת ידעתי, עליהם כמעט לא ידעתי כלום. ואני שואל את ישראל, למה הוא לא דאג? ואת עצמי, למה במוסד לא דיברו? למה עם צבי לא דיברתי אפם? במשפחה, למה במוסד, בתור ילדים, סביב אריה הגיעינו, בכיתה ג', למה לא דיברנו על הדברים? למה לא קשרנו בכלל להיסטוריה? למה לא דיברו אז ברמה האישית על הדברים האלה, אלא ברמה היותר גבוהה? זה היה בשבילי ממש קטע, אני לא יודע, אין לי כל כך מילה להגיד, נורא מרגש שקראתי באמת על אנשים שאני עובד איתם, שבגילי שחייתי איתם שנים ארוכות, ומעט מאוד ידעתי. אולי השאלה האחרונה, שקשורה בכל העניין הזה של המשמעות של הידיעה ליחסים בין אישיים. מה המשמעות הרחבה יותר של ההידברות וההיכרות האישית בחיים שלנו, בתור קיבוץ, קהילה, משפחה? אלה הן שאלות נורא קשות שמעסיקות אותי, ואני מעביר אותן אליכם. טוב, אז עכשיו נשמע אנשים שרוצים להגיד. דוד. אני רוצה שאני אעשה, יכול להביא את המיקרופון, דוד? כן. ערב טוב לכולכם, ואני מאוד שמח שיש פה קהל כזה גדול שבא לשמוע רשמים על הספר הזה. מאיפה צריך להתחיל? אז אני אתחיל מהשאלה ששאלת פעמיים אשה וזרף. מדוע עכשיו? מדוע לא לפני 20 שנה? אני לא יודע אם אני אוכל להשיב לשאלה הזאת תשובה מספקת. אבל חלקית בוודאי כן. קודם כל, בשביל לספר צריך יהיה מי שישמע את הסיפור, מי שירצה לשמוע את הסיפור. והראש משלנו היה כל הזמן, יש דברים חשובים יותר בחיים בשביל לשמוע את הסיפור שלנו. ובכל זאת, העניין זה הציק לי שנים רבות, לא מעטות.
אני הגדרתי את זה, תסלחו על הדעה הזאת, לא נעימה. הדור הזה שלנו, זה דור הולך וחלה. אנחנו כבר לא בני נעורים, ורובנו כבר עברנו את השבעים, אם אני מגלה שדות, אז תסלחו לי. וחשבתי בליבי שאסור, פשוט אסור, שאנחנו שחיים כאן כמעט 50 שנה איתכם בקיבוץ הזה, ניקח איתנו אל הנצח את הסיפור שלנו, סיפור של כל אחד מאיתנו, ואנחנו נציג נעשה שכל סיפור כל כך אישי, לא נצח הגדרות דומות וביטויים דומים, והקיבוץ פשוט לידע, המשפחת הקיבוץ לידע מה עבר עלינו, ואיך חיינו, ואיך השתקמנו, ואיך מילינו תפקידים בקיבוץ אחרי כל מה שעבר עלינו, ובעצם מה עבר עלינו. ואז, כפי שגם ציין בספר, ערבי זיכרונות השואה, שלחה רחל לביתן, זה לא מרגש. איכשהו אחרי הערב הזה הודיתי לה ואמרתי לה שהחלום שלי הוא שיופיע ספר כזה עם סיפוריהם האישיים של החברים. היא אמרה, אין בעיה, היא מוכנה להתאז לזה. ולי זה היה כבר כשותף. ומאותו רגע עבדנו ביחד. אני לא רציתי להתבלט בשום אופן לא בעניין זה. לא חיפשתי כינויים שונים, פחדתי מהם. ולכן לא אחיה לי, גם מסיבה ומובן מסוים, שרחל הסגרה את הנושא גם במוסדת הקיבוץ, והיו אמר לי לייצג על מה להילחם. אולי המלחמה זה לא הביטוי הנכון, אבל היה ריק. וגם בחוץ, במוסדת מורשת, קשרים ראשונים, הייתי ריק. וכך תראו, העניינים להתגלגל. כלומר, היה לו בסיס מסוים של מספר עדויות מצומצם של עליזה ויטיס בשנות ה-60, רינה אנשים לשום מורשת, עדויות ראשונות. היו גם עדויות שצשקה רינה אנשים לאו דווקא בנושא הקונקרטי הזה של השואה, רינה אותם. וביניהם היו גם אנשים שלנו שסיפרו את סיפוריהם, זה היה בסיס נוסף. כמובן והיתר לא היו, והיתר היו הרוב. והיה צריך ללכת מאדם לאדם, קודם כל לשכנע אותו שיסכים להתראיין. ושם מי שאינו יודע, ודאי מהקריאה אי אפשר לדעת, ישנה שורה של אנשים שלא פתחו את פיהם כל ימי חייהם, גם למשפחתם. וידוע לי על מקרה לפחות אחד, שבן, אחד העדים שם, שמוסים עדות, בא לי מישהו מאיתנו ואמר, ספר לי על אבא, אולי אתה יודע משהו, אני לא יודע שום דבר עליו. אבא לא דיבר, הפעם הוא דיבר. ושם היו אנשים שכל חייהם לא פתחו כלי לדבר, והתקשיתי להאמין שאחרי הפצרות אמנם נענו ופתחו פיהם. זה לא נכון שהזמן מטשטש. הזמן לא מטשטש. ייתכן שהוא מטשטש פרט זה או אחר. אבל הזמן חורט. הוא חורט עמוק. וככל שעובר הזמן, אתה מוצא את עצמך יותר נתון בזה, יותר חושב על זה, יותר כואב את זה. למה אין לי הסבר אולי?
שלי בשוק שעודו יפה באמת. אנשים דיברו. היו רגעים קשים מאוד בלילות האלה. היו קשים גם בשבילי. כשאנשים נשברו באמצע דבריהם, לבכות. היו כאלה שביקשו להפסיק את הרעיון, שהם יכתבו לבד את ההמשך. היו כאלה שנרגעו, המשיכו להגיד. הם רגעים קשים מאוד. טוב, כאמור, למזלי, התחלנו לדחוף. ראיינתי את כל האנשים האלה, שלא דיברו עד עכשיו, שחסנו בו, אבל כאמור הבסיס היה קיים. וכל צוות הארכיון, צשקה ושוש, התגייסו. ויכולת לראות מבט על הארכיון בשעות משוגעות, כמו לפנות בוקר, עולה כאור, ושוש מספיסה, שוש עובדת, שוש מתקנת. כי אנחנו את החומר, העדות, מסענו להדפסה בחוץ, אבל משם היה צריך להצפין בתוך המחשב שלנו, מתוקה, ישראל עבר עליו, תיקן את השגיאות של ההדפסה, אחר כך שוש עבדה על זה, כשעשה מחשב שלנו, מתוקן. זה עבודה רבה מאוד. למשל, אני הזכרתי קודם את עשתה של רחל, למשל, לישראל פנתה רחל וביקשה ממנו שיהיה עוד הספר. רק לאחר שהיא עשתה לי שישראל הסכים, אני נכנס לתמונה, ואז ישראל ביקש מספר רעיונות, לבדוק אם יש על מה לדבר. קיבל מספר רעיונות, ביקש עוד מספר רעיונות, וכך הוא נכנס. אני אומר שנתמזל מזלנו שישראל נכנס לזה, כי לפי דעתי, ולא לפי דעתי, זו הייתה מלאכה מצוינת, דרך מחשבת, ומגיע לו לכם. תודה רבה על המפעל הזה. עכשיו, הזכרתי קודם, שאני מספר לכם לא בצורה כרונולוגית, שכשנגשנו להוציא את הספר, למרות היום אין כסף. ברור היה לנו שאנחנו צריכים לשלם בדרך הוצאת הספר, ופנינו לפני שנתיים או שלוש, ולפי הערכות ביקשנו תקציב של 10,000 שקל. זה השקעות. זה לא אושר. ואני אומר, לא מתוך רצון רע, אני לא רציתי להופיע בבד המשק בעניין הזה, כמובן. פשוט, סיף כזה שלא תתן את יחיז אליו, משהו. כבר שנה, המחיר היה כבר 15,000 שקל, פעמים שוב פעם, וזה שוב לא אושר. לא אושר. שוב פעם, לא מתוך רצון רע. אין שום סיב כזה שאני לא גדלתי אחרי זה לא. ואז שאלתי שלמונים, ואני רוצה להפליג פה הפכה, אבל חברת מזכירות אחת מרכזית יעצה לי לכתוב איגרת אישית לכל חברי המזכירות הרחב. כך עשיתי. תוך ימים אחדים אשר אמר, הוא שאל על המקום הסיב, הוא שאל. הסכום מושל, כמעט כאחד, ומי שלא היה עבודה דיין, חשב שצריך להביא את זה למשל כסיבים מסודר. זה אושל, וכך יצאנו כבר עם תקציב לדרך. כבר היינו בסיס כספי ל... אגב, עלות הספר אני חושב לי פחות מזדהן, אני מניח ככה, בסופו של דבר. אלה דברים. אני רוצה לסכם את הדברים האלה, איך הספר נוצא. קודם כל, אני לא רוצה להיות פתטי, כמו שחלום חיי
שלום לגבי קשר שלי, אישית, כי לי היה מאוד אכפת להתחפץ. אגב, היו מספר חברים מצומצם, שבכל זאת לא היו מסוגלים להתראיין. וחבל שהרעיון היה נפלא מופיע בספר. לא היו מסוגלים, אני מבין אותך. אני מסכם, אני אומר, לא הייתי לבד במערכה הזאת. היו לי עוזרים נהדרים, שבידיהם אני לא חושב שצריך כבר מופיע. הוא היה מופיע איפשהו מתי שהוא, אבל לא עכשיו. הזכרתי את שמותיהם. ואני מודה להם באותה הזדמנות שוב פעם. טוב, תודה רבה. אם יש עוד שאלות אליי. מה, אני ברשימה? את לא? הסיפור של רעיונות אישיים הוא סיפור די עתיק, כמעט חצי יובל שנים. התחלנו בראשית שנות ה-70 בארכיון. אני כבר לא זוכרת בעצם מה הנחה אותי, נדמה לי ששמעתי, ובאיזשהו מקום חשבתי שאם חשוב להנציח את תולדות הענפים, את הרפת ואת הלול, למה לא באותה, לפחות באותה מידה חשוב להנציח אלה שהקימו את זה. וזה התחיל להתגלגל, אני התחלתי את זה עוד עם יוזק בשעתו. אני זוכרת את עצמי לפני המיקרופון, פעם ראשונה ראיתי את הטייפ, הייתי מבוהלת, וגם אנשים בדרך כלל כך שבהתחלה, בדרך כלל ריאננו רק בלי טייפ, כי אנשים די פחדו, או גם אלה שכן דיברו, הרבה פעמים אמרו, עכשיו תסגרי, אם הם רצו להגיד משהו קצת יותר אישי. בכל אופן, זה במשך הזמן התפתח, ונכנסו לתוך זה גם אנשים מהשכבה הזאת. ובעצם מבחינה זאת זה היה איזה יסוד. אני, מאותה תקופה, אני לא אשכח את הרעיונות עם רחל בוסטן, עם פנינה, דברים שאני לא יכולה אפילו להגיד, זיעזו אותי. אני לא הייתי מסוגלת לקלוט אותם, זה מעניין, שני האחים שלי, שעברו את זה והיו חוזרים ומספרים, לא הייתי קולטת. שמעתי וכל פעם שמעתי מחדש. ובעצם זה היה השורש של ההבנה שלי הרבה יותר מאוחר. מדוע לא התעניינו? תמיד היו לי ויכוחים עם דוד בארכיון שלא התעניינו, לא שאלנו. לא היינו מסוגלים, כנראה שהיה נחוץ 50 שנה בשביל לאט לאט להספיג את זה לתוך הדם, לשמוע, לחזור ולשמוע, לקרוא ושוב לשמוע. גם היום, כשאני קורא סיפור של רבקה דרזנר, ילדה בת 3.5 שנזרקה לתוך המערבולת הזאת, אני נשארתי בפה פעור, לא ידעתי מה להרגיש, זה היה מדהים. מדהים זה לא מילה, כל המילים הן ממש קטנות, ולכן אני חושבת לא היה יכול להיווצר שום דו-שיח, כי זה לא ברמה, זה לא ברמה. היום, אחרי כל הסיפורים, אחרי שביקרנו, אחרי שראינו, אחרי שקצת הפנמנו, והרבה אנשים שהיו בפולין, אני עמדתי בפני, פעם ראשונה בפני, לא באושוויץ, רק במיידנק. מה אני יכולה להגיד לכם? באותו רגע רק חשבתי על זה, אולי אבא שלי גם כן, באותה רימה של אדמה שרופה, של אולי גם אבא והאחים שלי, אולי גם הם שם, וזה תמיד, מי שעבר את זה, הוא תמיד בדרך זאת חווה. עכשיו ככה, אף פעם לא, באמת אני מודה שלא הייתה לי המודעות של חשיבות הזאת של לכנס את הדברים האלה, ו-
ולהבטיח שהם יישארו ברי קיימא. חשבתי, דוד תמיד אובססיבי, אם הוא עושה איזה דבר, הוא עושה את זה בדבקות כזאת שאפשר לנתק אותו. ולא פעם ככה חייכתי מתחת לשפם מהאובססיביות שלו בעניין הספר. הוא התחיל לטפל והוא כל הזמן רק עסק. זה לא היה כל כך קשר עם הרעיון, אבל הוא היה דבק למטרה הזאת באופן שלא היה יכול להתנתק מזה. ואני מודה שאחרי שזה יצא, אני ראיתי את כל המשמעות העצומה שיש לזה, לעצמנו קודם כל, לא רק להכיר את האנשים, להכיר זה לא מילה. אנשים שכמו שאמרו פה לא פתחו את הפה, שפעם ראשונה אני קראתי את הרעיון עם דובי, לא היה עולה בדעתי מעולם מה קרה לילד הקטן הזה שהתגלגל כפי שהתגלגל. ועוד אני לא רוצה להזכיר שמות, אבל היו כל פעם, ומעניין, אני ראיינתי את רחל וקראתי עוד פעם עכשיו, או אחרים. נדמה לי שקראתי את זה שוב לגמרי מחדש, ומה שהדהים אותי, וחשבתי שלזה אף פעם לא מספיק היינו מודעים, לא נתנו את דעתנו על ההשלכות וחיים שהיו למעבר הזה. רחל כותבת שם על העניין של יחס לעבודה. אף פעם לא הייתי חושבת שזה היה הגורם הכל כך דומיננטי ביחס, שמי שצריך היה בעבוד, מי שעבד את הארבע שנים כפי שעבד בשביל להתפטר, אחר כך צריך היה להחליף לגמרי את הסרט ולעבור למסירות, להבנה, לאכפתיות, ללמידה. זה לא היה דבר שאפשר להחליט עליו. זה היה איזה מהפך נפשי בלתי רגיל, שאדם צריך היה בטח להתמודד איתו תקופה ארוכה, או עניין של התינוקות הבוכים. פעם ראשונה תפסתי איזה דברים, ויש בטח לאין סוף, אני רק בדרך הזאת הייתי מודעת לתופעה שקיימת, ואני מתארת לי שהיו השלכות אדירות לכל הפרטים, או אני זוכרת את המשפט של שימק, שהארוחה הכי טובה בחיים שלו זה היה שהוא קיבל פעם את החלב חם עם פרוסת הלחם או כיכר הלחם שם באיזה זה מקום שהוא הסתתר וקיבל אותו. כל מיני דברים כאלה שפה גם אסף הזכיר וגם דוד, שאנשים שנחרטו בזיכרונם כחוויות חיים שהם לא נפרדים מהם. אני הרבה פעמים חשבתי כשנפגשתי ברעיונות עם אנשים שאולי צריך באמת, אחרי שאנחנו יודעים מה עבר עליהם, היינו צריכים לקבוע איזה יחס, להתחשב, להבין כל מיני דברים מתפרציות וזה. וביני לביני התלבדתי עם אכן, וחשבתי לפעמים אולי מוטב לא, אולי מוטב לקבל אותם כפי שהם, להתייחס, לא לתת לכם פרוטקציה, לתת לכם לחיות אנשים רגילים. אני לא יודעת, זה אחת הדילמות שיש, אבל זה גם לא משנה, כי זאת הייתה העובדה, אבל חשבתי על זה לא פעם. ויחד עם זה, מה שמעיד על זה, זה החזרה של האנשים האלה לחיים. איך שהם משתלבים, איך חשוב לכם כל דבר פעוט ואחר, כמו לכל מישהו אחר שאין לו את העבר הזה. אני לא יודעת אם איך הם מרגישים את זה, אבל פעוט. זה אתם, רובם פה זה לא אני. כן, מה שאני עוד רציתי לציין, אם לא שכחתי, רגע. כן, זה מה שמראה על היצר האדיר הנפלא הזה לחיים, לנורמליות, אם אפשר לדבר על זה, הוא הכמיהה האדירה למשפחה. להקים משפחה, כל ילד זה לא כמו אצל כל אחד כל ילד. אני ראיתי את זה די מקרוב, ואני בייחוד אצל השותף שלי, אצל דוד, האהבה, הנכונות להשקיע, הסבלנות, כל מה שאפשר, סבלנות שדווקא אין לו כל כך, אבל
בכל אופן, זה אחד הדברים הנפלאים שיש באותה חזרה, באותה התחדשות, בניסיון הזה שוב לפרוח, שוב להיות בני אדם כבני אדם. טוב, זה המעט שאני זוכרת, אני לא כתבתי או הכנתי. תודה. קץ, אתה רוצה לבוא הנה, או... כן, עכשיו אתה. אני רק אדבר כמה מילים בקיצור. התחלתי לקרוא את הספר, הגעתי כרגע לסיפור של יעקב להט. זה באמת אחד המסמכים המרתקים, המדהימים, וקראתי לא מעט ספרים על, על השואה, בעקבות העיסוק שלי בנושא הזה במוסד. זאת אומרת, אפילו מעבר לעיסוק שלי, התעורר בי המון עניין לנושא הזה, והתחלתי לקרוא פשוט סתם ספרים מהמדע, כי ספרות על השואה יש בשפע. אבל זה לא דומה כאשר מדובר על אנשים שאני פה פוגש יום יום על המדרכות, וכמו שנאמר פה לפניי, לא הכרתי, אלא רק ככה בודדים מהם את, את הסיפורים. באמת מה שכאן אנשים, אני כל הזמן חושב לעצמי שבעצם פה אנשים חיים פעמיים, כי פעם אחת זה החיים שם, וזה סיפור אחר לגמרי מה שאחר כך, כן, להתחיל את הכל מההתחלה, כאילו להיפרד ממשפחה אחת שלרובם משפחות נספו, נרצחו, ולהקים משפחה חדשה, כל התלאות וכל מסע הסבל הזה. חשבתי לעצמי תוך כדי קריאה, יש פתגם סיני, גם בדיוק, אבל מה אפשר לאחל לבן אדם, איזה איחול הכי הכי טוב אפשר לאחל לבן אדם? אז האיחול הוא, אני מאחל לך שלא תחיה בתקופה מעניינת. אז באמת, אני כל חושב החיים שלנו עם כל הרוטינה הזאת, צבא, עבודה, משפחה, לעומת ה... זה פשוט פנטסטי, זה כאילו זה בכלל משהו אחר, זה לא דומה. ואגב, הרי אני הייתי שם, ראיתי את המקומות, גם אלה שדיברו לפני, אי אפשר שנמצאים שם בכלל לקשר. אני עוד איכשהו מפעיל את הדמיון שלי ואיכשהו מנסה להתחבר לזה, אבל אני רואה את הבני נוער שהם דור שלישי ולהם זה עוד הרבה יותר קשה. כי המקומות האלה היום זה דשא, זה ציפורים, מקומות נראים כל כך יפים, כל כך טבעיים. מה? לא שומע. כן, תיירים. פעם לפעם באמת קורה שמגיעים לאחד המחנות לעת ערב, פתאום יש רוח קרה, ושומעים נביחות של כלבים, אז פתאום ככה באמת יותר קל, קצת מתחברים איזו תחושה כזאת, ועושים טקס, אז צריך להוריד את המילים, ונורא נורא קר, כן, אז... עשיתי מן הרגשה כזאת אחרת. אולי טיפ-טיפה בכל זאת לשאלה שכאן אסא שאל, למה דווקא עכשיו? אני יודע שאני לא אחדש לאף אחד איך נתפסה השואה ואנשים שבאו מהשואה כאשר כל תשומת הלב בארץ הייתה להקים מדינה, להילחם, מלחמת העצמאות. וכל התלאות של שנות ה-50, לא היה כוח באמת לאנשים, המשימות היו אחרות לגמרי. והתפיסה הזאת של השואה, בעצם קיצון מובל לטבח, לא התאימה למה שנדרש באותם שנים, ורק אחר כך אולי העם שלנו, אולי איפשהו בשנות ה-70, 80, התפנה קצת באמת לבחון את הדברים האלה. אני בכל אופן, עם החניכים, לא פעם ככה עולה השאלה, אז למה הם לא עשו ככה, ולמה הם לא ברחו, ולמה הם לא... כל מיני שאלות לגבי בעצם השאלה, מה זה להיות גיבור, כן? ואני בעצם, יש מקום אחד בסיורים בפולין, שתמיד השאלה הזאת עולה, וזה במסגרת המסלול, מגיעים למקום שנקרא טיקוצ'ין,
שיש לנו דרך אגב שם מהקיבוץ, מי זה שם? רבקה. כן, רבקה, נכון, שגם ראינו תמונה שלה שם במוזיאון. איתקה. איתקה, נכון. אז פינו את יהודי תיקודשים יחד עם יהודי הסביבה שם ליער, בדרך כלל הולכים שם לראות, זה מקום שבו רואים כיצד הושמדו יהודים על ידי האיינזט גרופן ביער. אז בעצם, אם אנחנו נשחזר איך הדבר הזה קרה, אז קבוצה לא גדולה של אנשי, של אס-אס-מנים, לקחה יחד עם כמה משתפי פעולה, אלפי יהודים, שם היו 3,000 יהודים, הלכו בלילה אל היער, שהוא כמה קילומטר, ושם ביער עמדו האנשים, וכל הזמן לקחו קבוצה וקצרו אותה פשוט היום מחמת עירייה. ותמיד שואלים את אלים, אז למה הם לא ברחו? כי בתוך החושך אפשר פתאום ככה לרוץ, ואם לא פוגעים בך, אז ברחת. לא יודע מה יקרה אחר כך. באמת היה שם רק נער אחד או שניים שברחו והצליחו. אבל זה כבר סיפור אחר, אני לא רוצה לספר את זה. בכל אופן, אני בשך השעה, כמה פעמים שהייתי שם, לא פעם חשבתי על השאלה, אז הגעתי למסקנה שצורת החשיבה של היהודים הייתה אחרת לגמרי. הרי הם חיו כמשפחה, שם הגיעו משפחות, לא אנשים בודדים. הילדים ליד הילדים היותר מבוגרים, האמא, האבא, הסבים, והם עמדו ביחד. ברור שנער בן 16 או האבא שהוא היה בן 35 היו יכולים לברוח. אבל יהודי תפס את בעצם את עצמו כחלק ממשפחה. אז מה, הוא יברח וישאיר את כל המשפחה? ואני מרגיש דווקא הגבורה בחלק הזה של במקום הזה הייתה דווקא להישאר. כי בעצם יהודי אמר, אם כל המשפחה שלי הולכת לטבח, אז כנראה שגם אני צריך להיות פה. זה מחבר אותי קצת גם לאותם סיפורים שקראתי עד עכשיו, שבאמת איזה מוטיב חוזר כזה, זה הסיפור כל הזמן חוזר. הסיפורים הם קצת קצרים מדי בשבילי, יש המון פרטים שחסרים לי, כי אני מבין שתוך ספר אחד כזה הכניסו, בעצם כל אחד מהסיפורים אחד הוא ספר. אז אם אני ככה קושר רמזים ודברים שמשתמעים מתוך הסיפור, אז זה בעצם האדם שנפרד מהמשפחה שלו, ובעצם צריך להמשיך להיות מחוץ למשפחה עם כל המשמעות של האובדן הזה. זהו, אז אני אומר, כמו הפתגם הסיני הזה, אלה היו חיים מעניינים, אבל חיים, תקופה קשה שככה ברומי מרגיש שאי אפשר בכלל לשחזר את מה שמאחורי הקן. אני רוצה לברך על היוזמה הברוכה שכל אלה שעסקו במלאכת הקודש הזו, והם דוד, ישראל, צשקה, רחל, לוויתן ועוד. ייתכן שצריך היה לעבור זמן כה רב עד שהתנאים יבשילו, שנוכל לספר במקצת על מה שעברנו, כי הרי היו זמנים שהנושא היה טאבו. אולי זה התחיל מזה שבן גוריון ז"ל אמר בזמנו, מי כבר נשאר בחיים? הרי כל הטובים הושמדו. ואחר כך, האמרה האומללה, הלכו כצאן לטבח, שחזרה על עצמה שנים על גבי שנים. מאידך, גם הקיבוץ עסק בבעיות קיומיות שלו ולא גילה כל רצון לדעת מה התרחש בשנים האיומות ההן. כל אחד מאיתנו הפנים את מה שעבר עליו ועל משפחתו. המפנה התחיל, נדמה לי, מאז
שהסבא שלנו נסעו לפולין וראו במו עיניהם את מה שנשאר כעדות מהזמנים ההם. מאידך, אנשים אלה שעברו את שיבת מדורי הגיהנום עשו חשבון שייתכן ובעוד מספר שנים לא יהיה מי שיספר. אני רואה בספר זה גם עת לילדים ולנכדים שלנו. כל האב והם, סלחו לי, צריך להיכנס למסגרת מסוימת. נשאלו פה הרבה שאלות, וזה קצת מעורר בי את התשובה כדי לתת, כי לא מה שכתבתי, זאת אומרת, לא נקודות שרציתי לדבר, אבל אתייחס לזה בקצרה. השאלה, למה לא? אני חושבת שלא רק בקיבוץ, גם במדינת ישראל, אף אחד לא רוצה לשמוע. וכל אחד, הרי היו לו הורים שם. הם באו הן הצעירים, חלוצים, השאירו שם הורים. אחים, סבים. איך לא עלה על דעתם פעם לשאול את ניצולי השואה? רגע, האם גם ההורים היו שם בפנים? כן, הם היו בפנים. וזה בכלל לא היה חשוב לספר איך שהמשפחה שלי הלכה, כדי שהם יקבלו את התסריט, איך המשפחה שלהם הלכה. לא צריך היה בכלל להכיר אותם, תגיד. זה היה תסריט קבוע, אותו הדבר, אם זה היה בפולין, בקרקוב, בבנצ'ין, בסוסלוביץ, בביאליסטוק, בוורשה, לא משנה איפה. בכל המקומות האלה זה היה אותו הדבר, אותם המשפחות. אבל איש במדינת ישראל, לא נראה על הקיבוץ, לא שאל, לא עלה על דעתה שיש לזה קשר. לי היה פעם ויכוח עם מישהו, ואני אמרתי פשוט מאוד, רגע אחד, מה אתה כל כך מתעלה על עצמך? אתם... אתה אומר לי שאנחנו הלכנו קיצור לטבח ואנחנו זה, ואמרתי, מה אתה היית? איפה אתה היית? איפה ההורים שלך? הם לא שם? הם לא בתוך האלימות של האפר? פתאום הבן אדם התחיל לחשוב אחר, ברגע אחר. לא חשבתי על זה. אז תתחיל לחשוב. זה היה לפני 25 שנה. אני חושב שהוא עד היום הזה חושב. זאת היא נקודה אחת, פה רציתי לענות, סליחה, על התהייה הזו שהיא בהחלט לגיטימית, למה? רק עכשיו? אבל זה באמת, אני חושבת שהמפנה היה עם משפט אייכמן, שוכחים את זה, זה אומנם לא היה בשל לגמרי, אבל זו הייתה התחלה, זה נתן תנופה. פתאום לראות שזה אנשים אחרים. לא אחרים בגלל זה שאנחנו אנשים אחרים, אלא שיש איזושהי סיבה שבכלל זה מפריד. וזה נתן תנופה מסוימת למהלך מחשבה, לשינוי, זה עוד לא הגיע על זה, אבל אז נפרץ איזשהו מחסום. מחסום של שאלות.
פתאום התחילו לשאול שאלות, גם הצעירים. אני עבדתי בשדה עם איתן, והוא קרא ספר, והוא כל הזמן רכשה, לכן זה בשדה שאני שואל אותך, את תוכלי לענות, כי זה כל כך זוועתי. אז אמרתי, אני אענה לך על כל שאלה, רק תשאל. לי אישית זה עזר, כי היה לי איזשהו מפלט עם מישהו לדבר, בין אדם. זאת נוגדה, אני לא ארחיב אותה, זה אחד הדברים שרציתי להגיד, אולי עוד בלהם עוד משהו יעלה. עכשיו נושא שני. עכשיו אנחנו מדברים על הספר. כי רוב השורות השחורות על גבי הלבן, כך השורות הלבנות והלבן ושחור. ואלה הן השורות שהן מלאות, אבל אי אפשר היה יותר לדבר. כי מה שאנחנו כן מדברים, זאת שכפה שהיו בהחלט צריכים טוב טוב לגרי בשביל להיות מסוגלים להעלות את זה על דל שפתנו. אבל זה מאומה, זה כאפס, לעומת מה שחבוי בפנים ומוגלד, וגם פה הייתה הגלדה, אבל אפשר היה להתגרד, וזה נכתב בדם, אבל זה יצא. אבל יש דברים שהם כל כך מוגלטים, כל כך עמוק, שכדי להגיע לשם, אני לא חושבת שאף אחד איתנו יוכל לקרוא לעצמו שריד, הוא לא ישרוד. אם הוא יפתח את הפצעים מעבר למה שיצא פה. כי זה המקסימום שיכולנו להוציא. אני מדבר על עצמי, אבל אני חושבת שכל אחד, ההגלדה, אתם אומרים הפנמה, לשכוח, זה לא שכיחה. זה לא שכיחה, אי אפשר לשכוח. הזמן הוא גם לא עוזר, הוא מגביר, אבל זאת היא הגלדה, זה בפנים, עמוק. ועמוק מאוד, מכיוון שהדבר היחידי שחודר לעומק הזה, זה רק המוח וההכרה והאסוציאציות של חיים יומיומיים. וזה מה שמעורר, זה מה שקורה. ככה שזה לא שכחה ולא הזמן שעוזר. אני רשמתי לי נקודות, ואני חושבת שהגעת מה... עכשיו יש לי עוד משהו להגיד, וזה למה עשינו ככה, למה עשינו ככה. אז אני אחזור קצת ליום יום. אולי פרוזאי מאוד, אני לא יודע אם הוא מתאים, אבל הוא ישנו בתוכנו. והוא מתקשר איתנו בחיים יומיומיים. אני עד היום הזה לא יודעת להפריד את השואה, כי זה אני. וכאן אנחנו יושבים במועדון. מועדון הזה נבנה מכספי פיצויים, ולכל אחד שהיה צריך לחתום, היד רעדה. קשה מאוד. רק ההכרה, אני לא יודעת מה אני לקחה, שזה לטובת כולנו, יכלה באיזשהו שלב לייצב את היד. וחתם. חי דור שלישי אפילו לא יודע את הפרט הזה. אתם אומרים שאנחנו צריכים לכתוב ספר,
בשביל שדור ידע, הוא לא יודע את הדברים היומיומיים. על מה יש ויכוח? להציב לוח? אין זה כסף? עכשיו יש מחזור שם של פיצוי. והדילמה היא עוד יותר קשה מה שהייתה אז. אז היינו צעירים. לא הייתה דילמה. חוץ מהדילמה הרגשית שכאילו מוכרים את ההורים וזה. אבל עכשיו דילמה יותר קשה. ולעניין של ילדים, ולעניין של אנשים נשארו לבד בבית, אין שעזור, הקיבוץ עובר שינויים, כל אחד אחר יכול להרשות לעצמו לשמור את הירושה. ומה אנחנו? וזאת דילמה קשה מאוד שמלווה את הבן אדם הזה, מרגע שקיבל את המכתב, אתה זכאי לסכום כזה וכזה. והתשובה היא של הקיבוץ, קיבוץ הרי מה שאין כסף. הקיבוץ חי רק מהפיצוי. זה למדתי את הנושא, כי זה כואב לי, זה כואב לי מאוד. עכשיו יש עוד נושא אחד, שהוא קשור מאוד עם התרחשויות של מה שקרה בארץ, מה שקורה ומה שיקרה. אני ראיתי את התמונה עוד לפני זה, אני שמעתי את הביטויים בהפגנות נאצים, כל אחד קורא לשני, אם לא מוצא חן בעיניו, נאצי, היטלר. זהו, יצא מדי חובה, פירק את עצמו. אנשים האלה לא יודעים על מה הם מדברים. הם לא יודעים שדבר הזה הוא מעבר לתפיסה של המוח האנושי הנורמלי. זה היה צריך להיות בלתי נורמלי כדי להבין את המהלכים שהיו אז שם. ואנחנו היינו פה קצת בלתי נורמלי. עכשיו זה חוזר. אני ראיתי את התמונה של רבי נימא. אני חשבתי שאני, לא יודעת, זה פשוט עשה לי משהו. האנשים לא נורמליים. לא, נורמה, הם לא יודעים מה שהם עושים. וזו צריכה להיות יהדות שתוביל אותנו לאן. כמו לפני 2000 שנה, לאבדון. מי שמשתמש במילה נאצי, או מזכיר לי בחיי יום יום, בכעסו, במחאתו, הוא גם אינו יודע על מה הוא מדבר. זה אי אפשר לתפוס ולעשות מזה וולגריזציה של האנשים שהם עכשיו מטפחים שם בערימות של האפר. אני חושבת שדיברתי הרבה. אני בכל זאת קוראת מפה. איפה היו הרבנים הגדולים שיודעים כל כך יפה להוציא פסקי הלכה למיניהם? שיעשו חשבון נפש. אני רוצה לסיים בשיר, זה לא שיר, זה משהו של דן פאגיס, שהיה כתוב בעיפרון בקרון החתום. עכשיו, קורא. כאן במשלוח זה אני חווה עם הבל בני. אם תראו את בני הגדול, קין בן אדם, תגידו לו שאני, כאן במשלוח הזה, חווה, עם הבל בני, אם תראו את בני הגדול, קין בן האדם, תגידו לו שאני, אין
אתה יכול למשוך. הייתה לי ההזדמנות להיפגש לפני הרבה שנים עם אנשים שעברו את השואה. כתוצאה מכך, באופן יחסי, קראתי מספיק על ענייני השואה. ככה שביום בערך אמרתי מספיק. לפני כמה שנים קרובה שלנו הוציאה ספר קטן, איך שרדתי והתחלתי לקרוא בספר זה והוא הקסים אותי. כאילו שאני מחדש שומע דברים שטרם שמעתי. אותו הדבר קרה לי עם הספר הזה. אני מוכרח לומר ש הסיפורים של החברים הביאו אותי לכך שאני לגמרי אחרת מסתכל עליהם עכשיו. הם אנשים אחרים מכפי שראיתי אותם אתמול שלשום. ככה שאני רוצה לומר שהעסק הזה לא נגמר ולא ייגמר. הספר הזה מתייחסים אותי, קודם כל אני מבין שזה מבחינה סובייקטיבית, יחד עם חברים שלי, עצם ההוצאה של הספר הוא קרי, הוא מעניין, ואני מוכרח לומר שמגיע פרס לאלה שהוציאו את זה. אני לא רואה בזה סתם משהו, ספר, אלא זה מפעל חיים של הקיבוץ וחברים. ואם הצלחנו להוציא ספר כזה, באמת אפשר להגיד שעוד יש יוזמה, יש רצון ליצור דברים שהם יכולים לתרום הרבה הרבה. אני לא יכולתי להפסיק. אני לא קראתי עיתון, קראתי את הספר. למרות שהדברים האלה אינם זרים לי, אני שמעתי אותם עוד לפני 45 שנה.
מאנשים מאוד רציניים. ומה שאני יכול להגיד, טוב שעשינו את זה עכשיו ולא אף פעם. שבוע מכתב מרחל, כי מיד יומן שלחתי להם את הספר, והיא כותבת לי, והיא כותבת לי שזה, היא באמת עם כל ליבה, למרות שהיא נערה שאפשר להגיד שלא שייך לעניין, אבל היא, בגלל אורי, היא הרגישה, היא גם במידה מסוימת, זאת הייתה איזושהי תרפיה בשביל אורי, כי אני רוצה לקשור, אני אגיד אולי כמה מיני אישיות בקשר עם אורי, אבל זה מתקשר עם התופעה שפה דיברו, שאנשים שתקו. ובעצם לא דיברו. אני יודעת, כל אחד יודע מי אורי בשבילי, ואני זוכרת טוב מאוד שאנחנו חזרנו מארצות הברית ואורי כבר היה בקיבוץ, ונורא פחדתי מהפגישה, נורא פחדתי. לא ידעתי מה אני אגיד, אני לא ידעתי מה לעשות עם אורי. אבל עלה בדעתי, בגלל סיבות שונות, אנחנו השארנו את הרכוש שלנו כשנסעת ארצות הברית באיזשהו ארגז, ושם היה לי כל המון תמונות של המשפחה שלי, שבסוף אני עזבתי מצב נורמלי. ומאיזושהי סיבה, ולא יכולתי להסביר לי את זה, אנחנו לא מצאנו את הארגז הזה כשחזרנו מארצות הברית. הדברים היו מפוזרים, כך שהיה לי מעט מאוד תמונות ממשפחה. ועם הוריש אנחנו החלטנו החלטה אחת, שדעתי הייתה חשובה ונכונה. לא... זאת אומרת, מבחינה משפטית יכולנו לאמץ את אורי, ואנחנו אמרנו שלא נאמץ אותו בשביל להשאיר לו את שמו ואת משפחתו. ואני אספתי תמונות, עשיתי אלבום בשביל אורי, שהיה ילד קטן פה בכיתה ד', ונתתי לו את זה. והתופעה המוזרה הייתה שאורי לא שאל אף פעם אחת שום דבר. אני לא הייתה, והלב שלי בכה בפנים, הוא לא שאל על הוריו, הוא לא שאל על איתה, על שום דבר, הוא לא שאל. הוא רצה, אולי בתת הכרה, סוף סוף הוא היה ילד, להיות כמו כולם. ואין לו עבר אחר. ולמעשה, זה שנים רבות רבות, שהוא אף פעם לא שאל. וזה מתקשר לי עם אותה תופעה, שאולי הייתי אומרת שבגלל המצב הנורא או הקשה שהמדינה הייתה, שלא היה פשוט זמן ואולי עוד כוח נפשי לאותם אנשים לשבת ולדבר.
וגלאון. הייתה מלחמת השחרור. אני לא כל כך יודעת את הפרק הזה, אבל אני מתארת לי שאנשים השתלבו בכוח בתוך העשייה שהייתה במדינה, לטוב ולרע. ואולי זה שהספר הזה יצא עכשיו, זה קצת שחרר את האנשים. אנחנו, אני בתור בתוכנית של יפה בעלי מספרים, אז אנחנו יודעים כולנו שבשנים ראשונות נתפסו בישראל ספרים כלליים, גדולים, על השואה, על מחנות, ולא היו שם שום דברים אישיים. זה לקח אולי 20 שנה, אולי יותר. היום כמעט לא נכתבים ספרים של מחקרים כלליים. היום נפתח ליבם של המון אנשים שכנראה מסוגלים לדבר על עצמם ולספר זה מה שסגור היה בסגור ליבם כל כך הרבה שנים. אני רוצה להכניס פה עוד נימה שאני, המשפחה שלי מאוד קשורה בזה, ורחל פה אמרה משהו עם רבנים. חברים, שום דבר לא השתנה במדינה. שום דבר. אורי, וזה סיפור גדול, הוא כתב אפילו לא 1% מהסיפור שלו, היה במינכן בבית עיתונים של אגודה. ואנחנו, משפחה שלי ודתיים, זה מזרח ומערב. זה סיפור שלם איך הוא התגלגל לאגודה. ואנחנו ידענו שהוא צריך להגיע לישראל, והוריש, שהיה בכוח הקיבוץ, והוא עשה רושם לא רע בהופעה בחוץ. ואולי אתם זוכרים אז את המאבק בין עליית הנוער לבין אגודה והרבנים, למי שייכים ילדי ישראל. אני יודעת את זה ואני חושבת שרבים זוכרים את המבחנים שעשו לילדים בשביל לדעת שמאלה או ימינה, לאגודה או לעליית הנוער. עליית הנוער זה היה נקרא קיבוצים. ואם ילד זכר שבביתו הדיקו נרות, אז הוא הלך לאגודה כי הוא היה דתי. ואנחנו, והוא שלח ליושב ראש אגודה בתל אביב, והרב הראשי של אגודה, אני שכחתי עכשיו את שמו, הבטיח לו, כי זהו דין היהודי, זה דין יהודי שהילד שייך לי, הוא לא יתום. ואורי נעלם, לא מגיע. הורי שולח למשרד אגודה ואני הולך לנמל חיפה. כל שבוע לראות אם הילד מגיע, והוא לא מגיע. ואנחנו נסענו לארצות הברית לשליחות. חצי שנה אחרי שהיינו בשליחות, נודע, ולא חשוב כל, זה סיפור של עצמו ארוך מאוד, נודע שבמקרה מכיר של המשפחה היה בבית יתומים דיסקין בירושלים, שזה משהו כמו אוליוטריסט של דיקנס, ומצא את הילד, ורק לפי מראה פניו הוא הכיר ושאל אותו, מי אתה? והילד אמר, אני אורי לויטן. ואורי כבר היה אז, עם כל העמדת הפנים של הרבנות, הוא כבר היה 3/4 שנה בישראל. הוא היה בבית יתומים בירושלים, והוא שולח למשרד, ואני נוסעת לנמל, והוא שמה,
זה, שינו לו את השם. חברים, שום דבר לא השתנה במינם. אז חטפו, הסתירו ילדים, גם היום יש מה שעושה את הבנות. היום, אני חוזרת לרחל, רחל עשתה פה תרפיה גדולה מאוד עם אורי, הוא הרבה יותר פתוח. הוא מספר, קצת סיפר לילדיו, הוא אפילו פעם סיפר בקיבוץ דברים מסמרי שריעה, אבל הוא קצת השתנה, אולי קצת יותר התקדם מאשר ארלה שעד עכשיו עוד לא התגבר. ערב טוב חברים, אני לא התכוונתי לדבר, ישראל שאל אותי אם אני רוצה משהו להגיד. אני נרגשת להיות איתכם כאן, ואני מוצאת את עצמי בתוך הספר, אליו אני מרגישה שאני שייכת. כולי, אני חלק ממנו, ואני רוצה מאוד לברך את כל החברים שיזמו את זה, שעשו את זה. זה מפעל מאוד מאוד חשוב, וגם לי הוא היה מאוד חשוב. בזמנו, כפי ששמעתם, אני התחלתי עוד לסוף את העדויות, כי יש לי איזה, מאז ומתמיד, איזה דיבוק כזה לאסוף כל חומר ולתעד מה שקרה. למעשה, אולי אני קצת מרגישה את זה שונה מאשר הרבה חברים שיושבים כאן, שלא יכלו לדבר על הדברים, שהחזיקו בליבם במשך הרבה מאוד שנים, שחפכו אותם לפעמים לאבן, וגם חיו עם אבן בפנים. מי כמוני שיודעת והבנתי את זה. אבל אני באתי מההתחלה, כמו שבאתי, עליתי ארצה, הייתה לי איזה מין הרגשת שליחות. זה אולי מקרה פרטי שלי, שאני חייבת למסור, אני חייבת לספר, אני חייבת להעביר את זה, מה שקרה. והמסר הזה אני נושאת איתי כל החיים, עוד מגטו ורשה שיצאתי ממנו. אני לא יכולה להשתחרר מהמסר הזה. אני חושבת שלעולם לא אשתחרר ממנו. אולי בגלל זה אני דיברתי הרבה. אני גם כתבתי הרבה. אני גם השתתפתי במשך הרבה שנים בעריכת ימי זיכרון יחד עם רחל, רחל בוסטן, עד שלשמחתנו לקחו את זה יותר צעירים מאיתנו. וגם כמה וכמה עדויות שחברים מסרו, אלה היו עדויות הראשונות שהיה לי נורא נורא חשוב שהם יישארו גם אצלנו במרחיון וגם במורשת. חברים פה מדברים למה אנחנו שתקנו הרבה שנים, אחרים אולי, לא דווקא אני. וזאת בעצם אולי השאלה שמטרידה את כולם, וגם בני דור השני שואלים ואנשים חוקרים את זה. ויש הרבה ספקולציות, אני רק יכולה להגיד מה שאני הרגשתי. כמו שבבא עכשיו אמרה, אנחנו רצינו להיות כמו כולם. האמת היא שאנחנו מעולם לא היינו כמו כולם, ואנחנו אף פעם לא נהיה כמו כולם. אנחנו רצינו,
אנחנו עשינו מאמץ עצום במשך כל החיים שלנו להיות כמו כולם. הייתה לי חברה פעם שהייתי יחד איתה בברגן בלזן. היינו נערות, בנות 15-16. היינו ידידות טובות מאוד. יחד ניצלנו. ביחד היינו אחר כך בחברת נוער בקיבוץ בית אלפא. אחרי שנה שלמדנו כבר עברית, היא החליטה שהיא רוצה לצאת מהקיבוץ והיא רוצה להמשיך ללמוד. ואז היא אמרה לי, אני לא רוצה יותר להיות איתה חברה. את שייכת לעבר. אני רוצה להיות צברית. והיא הלכה באמת לבית ספר תיכון, עשתה בגרות, אחר כך הלכה לצבא. היא נתקעה באופן מוחלט הקשר. לגמרי, היא לא רצתה, גם כשהייתה אישה מבוגרת, אני לא יודעת מה היא חשה בליבה, כי אני לא מאמינה לה שהיא הצליחה להיות אחרת. אני לא מאמינה לה. אבל זה הגיע עד כדי אבסורד. אולי זה היה יותר מעשי אצל אלה שהיו ילדים, שהיו ילדים קטנים, כי ילדים יש להם קושי יותר גדול להסתגל. והם גם אולי יותר מהר שכחו. אנחנו לא שכחנו. ועם השנים זה הולך ונעשה יותר גרוע במקום יותר טוב. כי כמו שלפעמים חושבים שאם בן אדם עובר כל מיני דברים בחיים, אז הוא מתחזק, הוא נעשה יותר רגיל, הוא נעשה יותר מחוסן. גם זה אחד השקרים. לא נכון. וזה הוכיחו את זה. בן אדם שעבר טראומות, שעבר דברים קשים, כשהוא עובר אותם עוד פעם, ואחר כך עוד פעם בתחומים אחרים, זה מחליש אותו. הוא מרגיש קצת פחות. אני חשבתי, אני זוכרת, כרגע נזכרתי באותו לילה, כשהמבצע קדש, והיה, כתבתי על זה גם, אני חושב בעידוד שלי, הייתה הפגזה של אברהים אל-אוואל, כתבתי על זה. ואז אני חשבתי, זה כל כך פשוט בשבילי להיות במצב של מלחמה, והפצצות זה בכלל שום דבר, ואני, מה זה לי זה הפצצה, מה זה בכלל? זה אני רגילה לזה, אני עומדת בזה, אני בעלת ניסיון, מי כמוני יודע להחזיק מעמד במצבים כאלה. כך חשבתי בתמימותי כשהייתי מאוד צעירה. כשהתבגרתי, הרגשתי את זה שאני פחות יכולה, ועוד פחות ועוד פחות. והיום אני לא מתביישת בזה שאנחנו לא אותו דבר. אנחנו כמו כולם, אנחנו נשים כמו כולם, עם כל הכאבים שלנו של היום, עם כל ההזדהות שלנו, עם החיים שבנינו, מהמשפחות שהקמנו, אבל איפשהו בפנים אנחנו קצת שונים. והשוני הזה הוא בא לביטוי בכל מיני מצבים, מצבי החיים, לפעמים יומיומיים. רחל כתבה על כמה מצבים כאלה, אני יכולה למנות אותם עוד ועוד, שאתה לא יודע באיזה נקודה פתאום זה מחזיר אותך. לא אל הזיכרונות, אל העקבות שלך, אל הדברים שאתה עדיין עוד לא התגברת. זה יכול להיות בכי של ילד. רחל סיפרה פה על בכי של תינוקות. יש אנשים שלא מסוגלים לראות ולסבול פרידות מילדים. היא דיברה כאן על דבר כזה שאני בזמנו פעם לא נתתי לעצמי דין וחשבון. כמו להגיד שלום לילד בערב כל יום להיפרד ממנו. זה קשה, זה קשה, זה קשה, אולי לנו היה יותר קשה מאשר לאחרים, כי כל פרידה בשבילנו הייתה אולי פרידה לתמיד, כל פרידה. ולכולם קשה כשילדים שלא עוזבים את הקיבוץ, אבל יכול להיות שיש פה עוד איזושהי נימה כזאת, שאתה מרגיש את זה שילדים שעוזבים אותך הולכים, זה איזה משהו, זה איזושהי עזבות עתיקת יומין ולא מודעת בכלל, שבתת מודע שלנו
והיא פתאום חוזרת באיזושהי צורה כואבת ומכאיבה, פי אלף יותר חזקה מאשר המציאות דורשת. ההתייחסות של לפעמים היא יותר מדי חזקה ולא בפרופורציה לעצם המאורע. אולי זה השוני, שלפעמים יש תגובות שלא עומדות בפרופורציה אל המאורע. ואני אומרת היום, חיינו עם זה כל החיים, חיינו לא רע, בנינו משפחות, בנינו גם את המדינה, גם בנינו קיבוצים. אני גאה על כל שנות החיים שלנו, שזכינו להיות בזמנים מאוד מאוד מכריעים לעם ולמדינה שלנו ולקחנו חלק בהם. רק אני אומרת שהיום מותר לנו להודות גם באותם הדברים שהם חולשות, באותם הדברים שהם כואבים, בראש למעלה, בלי להרגיש את עצמנו נחותים בגלל זה. השעה מאוחרת, אני אמחוק כמה וכמה דברים שרציתי לדבר עליהם. וקודם כל אמרי חובה נעימה, ואקרא לכם חלק מן הפקס שאנחנו קיבלנו מרחל לוויתן מקנדה. אני נענה בשמחה להצעתך לקחת חלק בערב המוקדש לספר איך שרדו כחדים, אשר הייתי בין יוזמה. אכן, יש אירוניה בכך, שפעמים רבות במהלך חברי הלידה הארוכים של הספר הזה, ניסיתי לדמיין לעצמי את הערב, אשר יוקדש להוצאת ספר העדויות של החברים שלנו. והנה, אתה, כשהספר רואה אור, אני, וחלק ממשפחתי, שומעים בקנדה הרחוקה, להכרה. בשנים האחרונות נשאלתי לא פעם מה מניע אותי, סברית, בעדות המזרח, לעסוק בשואה. ייתכן וחלק מהתשובה מצוי בחוויה שהייתה לי עת ראיתי את החברים הרבים שלנו, חלקם כבר זקנים, עולים לבמה במין חרדת קודש, קבל עם ועדה, להדליק נר לזכר בני משפחתם אשר נספו בשואה. ייתכן, התשובה היא בבנים, בנכדים ובנינים הלוקחים חלק בטקס הזה, ובהבנה כי אלה השרידים של העם היהודי אשר נצח, אך מתחדש בדורנו. אני מלאה הערצה לכל החברים אשר נרקו כל יום מחדש על הזכות לחיות. אני מלאה הרצה לכל אותם חברים אשר למרות המשקע הכבד אותו נשאו משם לכאן, האמינו כי ניתן להתחיל בחיים חדשים, בבניית בית חדש, טוב יותר עבורנו ועבור הדורות הבאים אחרינו. חברים, אינני יודע אם מישהו מכם זוכר שבעצם אחרי 60 שנה של קיום, הקיבוץ שלנו בפעם הראשונה הוציא לאור ספר משלו. הספר הראשון שהוציא קיבוץ אל המפרץ במשך כל שנות קיומו, והוא דווקא נוצר על ידי עשייה קולקטיבית. זה לא דבר קטן. בספר הזה השתתפו בערך כ-45 חברים, מהם 39 חברים שהעידו, אחד שמשך ברגע האחרון את העדות שלו ולא הסכים לפרסם אותה, זה איציק כץ,
ככה שלספר נכנסו 39 עדויות במקום 40. ושאר החברים שמסביב היו עסוקים בו. עד היום, עד לרגע האחרון. כבר נאמר, אבל אני לא יכול להתאפק מלומר על זה עוד פעם. בלי דוד קרקובר, הספר הזה לא היה נוצר. בשום פנים ואופן לא. הוא נוצר מתוך הכרתו העמוקה, מתוך העקשנות שהיא אופיינית לו, ואולי גם, בין השאר, מתוך זה שהצליח לשכנע אותי בנימוק פסיכולוגי שלא אזכיר אותו כאן, שכדאי לי לקבל לעצמי את העריכה הזאת. כי אין ספק שמה שהיה מונח לפנינו קודם כל, זה היה בבחינת חומר גלם. אין מה להתבייש בדבר. 500 עמודי פוליו ארוכים שאי אפשר היה להוציא אותם כפי שהם היו. ונאמר בצדק כבר על ידי דוד, שהראשונים שעמלו בו, שהתחילו בו, צשקה ואליזה, היו כאין העלייה הראשונה והשנייה בדרך אל הבנייה של הקופץ הזה. וצשקה מלבד הרעיון, היא עשתה עבודה עצומה בכך שישבה והעבירה רעיונות מוקלטים אל הכתב. זה מאוד לא פשוט. מדי פעם, בלית ברירה, גנבו גם מאלה שיבושים בדרך הזאת, להעביר מן הנשמע אל הנכתב. אבל זה הבסיס. זה הבסיס. ולעשות את זה 40 פעם, זה מאוד לא פשוט. אני התנסיתי בכך על ידי, כשהחומר הגיע לידי, הייתי חייב במשך חצי שנה, יום-יום כמעט, לא רק לקרוא, אלא לחוות את המאורעות המסופרים. ויצאתי, כל פעם בצהריים, יצאתי סחוט. אז גם מי שישב והעתיק והקליט מן המוקלט אל הכתב, לא יכול לעשות את זה כעבודה מכנית. ומי שישב אחר כך והעביר את הכתוב אל המודפס המתוקן, לא יכול היה לעשות את זה באופן מכני. זה חומר שדרש את ההשתקעות האמוציונלית של האדם השותף בזה. ובכך אנחנו שילמנו קודם כל תשלום לעצמנו, על חוף שחבנו, שעלף דובר כאן, החוף של אי המאמץ לעכל את הדברים האלה יותר מוקדם, ולתת פתחון פה לחברים שלנו לספר את קורותיהם. וזאת היא חוויה משותפת, אני שמעתי את זה מהרבה חברים שקראו. החוויה המשותפת היא, מעכשיו אנחנו רואים אחרת את החברים, שחיינו איתם במשך כל השנים, עשרות שנים. ובצדק, שאל עשה עשה, אם כן, איזה מסקנות מעשיות אנחנו מסיקים מזה? במה אנחנו מסוגלים לשנות את יחסינו או את תגובותינו או את שותפותינו? לי נראה כתשובה אולי פשטנית, אבל שקודם כל להתנהג באופן טבעי בתוספת של כיבוד, מנת כיבוד נוספת שאסור שתהיה בומבסטית. אבל היא יכולה למצוא ביטוי ביחסים האנושיים. כיבוד נוסף. מילה פשוטה, אבל מאוד מאוד דרושה לנו.
משהו על שיטת הרעיונות. זה לא כל כך אפשר בפשטות לדבר על רעיון, אבל איך עושים דבר כזה? איך משכנעים חברים לדבר? מה שואלים אותם? זה לא פשוט. ואני חושב שצדקנו, היינו צוות, והעניין הזה התחיל מהעבודה של צ'צ'קה. אנחנו צדקנו בכך שכללנו בביוגרפיה של החברים שבאו משם, כללנו בה שלושה פרקים ראשיים, שלושה עד ארבעה. פרק ראשון, מה היה לפני אותן שנות שואה. במקום שלך, במשפחה שלך, זה הפרק הראשון. הפרק השני, מה קרה בשנות השואה. חצי פרק, איך הגעת לארץ ישראל. הפרק האחרון, איך הקלטת בקיבוץ. הקיבוץ, הקליטה בקיבוץ, הבנייה מחדש של החיים בקיבוץ, הם בעצם גולת הכותרת או התחנה האחרונה של מאבק על הישרדות. ובאופן זה בעצם חיו החברים האלה קרוב לשמונה עד עשר שנות הכרעות אישיות שנאלצו להכריע בין השנים 39-40 עד קרוב ל-48-49. כשאנחנו כוללים גם את ההחלטה להמשיך ולחיות בקיבוץ, לא לעזוב, לא ללכת בדרך אחרת, באיזה קיבוץ להיות, איך לחיות שם, איך לבנות את המשפחה, כל אלה הן החלטות אישיות שאי אפשר להימלט מהן. אז מה אני אומר, הבעיות העריכה שלי לעומת ההכרעות הגדולות האלה? בכל זאת חברים, היו קיימות בעיות הכרעה, איך לצקת את כל העדויות האלה לתוך צורה שתתקבל, שלא תהיה ספר רגיל, לא תהיה ספר רגיל, וזה מוכרח להיות מאלף עד תו. ולאחר שהסתכלתי עוד פעם בספרים שונים שיצאו בתחום זה, החלטתי לא לחזור על הנוהג המקובל שדחס חומר, כל כך מלא חומר נפץ, לתוך דפים רגילים ונורמליים של ספר. כאילו לא קרה שום דבר, כאילו לצורה אין קשר לתוכן. דפים יפים, אותיות גדולות, מקומות ריקים, צילומים טובים ככל האפשר בכל מקום, רשימת תוכן רגילה של מסדר אנשים אחד מתחת לשני, שורה ישרה, כאילו שום דבר לא קרה, כאילו העולם כמנהגו נהג. אמרתי לעצמי, וזה לא קם מיד, זה תוצאה של בישול, מוכרחים מההתחלה לנהוג אחר. רק כתוצאה מזה, אחר כך עבר לי האחראי על הוצאת מורשת, מר יורפה פה, הוצאתם ספר מודרני. זה מתחיל מהעמוד הראשון, מהעטיפה. מהעטיפה. אי אפשר להסתכל על עטיפה כזאת באדישות. שמואל. עמדנו, או ישבנו, כמה חברים, היינו בסך הכל שלושה, זה דוד, שוש ואני, ועברנו על הצעות שונות, והגענו להחלטה המשותפת, זהו הצילום. הוא צילום סמלי, הוא לא ריאליסטי. אחר כך המשך. רשימת תוכן. אם תסתכלו עוד פעם, ולא רק תעברו על זה, כאילו זה חסר משמעות. כך חברים לא עומדים בשורה. הם אומרים בזיגזג, כל אחד לעצמו, ויחד עם כל אחד שייך לאיזשהו שער, לאיזושהי צורת התקיימות או התקלות.
וצריך היה להחליט איזה שערים, איך לסדר? מה, בבת אחת, מישהו הציע לי לסדר את כולם לפי א' ב'. למה לך צרות? כל אדם לפי א' ב'. מישהו אחר אמר, לפי הארצות. לא הייתי מוכן לקבל שום הצעה טכנית כזאת. צריך היה לחפש דרך אחר. מכאן שנוצרו חמישה שערים שהדגישו אלמנט מסוים שמצד אחד מאחד מספר של חברים, ומצד שני מפריד גם את החברים בהתאם לעיקר החוויה שלהם בשנות השואה. אז ככה שיש כאן במחנות, בגטאות, בלי פסיק, בלי פיסוק נורמלי, אחר כך ביער, בלחימה, אחר כך בכפרים במסתור יחידים, אחר כך עדותם של איך שרדו ילדים, אחר כך בברית המועצות וארצות הכיבוש, והיה מאבק הזה את מי להכניס ואת מי לא להכניס. למשל, מה לעשות עם החברים שבאו ארצה עם צבא אנדרס? מהם בעצם, אלו חמישה חברים, מהם ארבעה כבר נפטרו ואחד נשאר. אשר, לא קורה. כן להכניס או להכניס. אז אני קיבלתי על עצמי את האחריות בעניין זה, לא להכניס, כיוון שחברים אלה עזבו את שתי החיזיון, את שתי הקטל הזה, עוד בשנת 41-42, הגיעו לאזור שלנו, נקלטו מוקדם בארץ, מורחים על קריטריונים, אין ברירה. לא אגע אתכם בעניין הזה. בכל אופן, מוכרחים היו להיות קריטריונים. ודוד ציין בצדק שהיו חברים שבעצם צריך היה לכלול אותם, והם לא היו מוכנים או לא היו מסוגלים להתראיין. ויש לציין לחוד שבין אותם 39 עדויות, ארבעה חברים לא רואיינו, אלא ישבו וכתבו בעצמם. וזה נותן תעודה אחרת, אופי אחר, סגנון אחר. עליזה ויעקב להט וחיים שק ונועה לא, מה פתאום אני שוכח, כבר תשכחי. עוד פעם, אייל רביעי. אורי לוויתן הזכרתי? אורי לוויתן. ואורי לוויתן. הם כתבו לבד. אבל כל היתר היו תלויים בפענוח של דבריהם בעל פה. ובעצם נדרש מהם לעשות דבר שלגמרי לא פשוט לעשות אותו. לא נאמר להם, בואו, תשבו, תתכוננו במשך שבוע ימים על מה אתם מתכוונים לספר ואיך. מה? כן, יניק, אנחנו לקחנו חומר מוכן מספר אחר. מה? עדות שהוא כתב מקודם. אז לקחנו את זה מוכן ממקום אחר. אלא בעצם נתבקשו על המקום לשפוך את זיכרונותיהם, את חוויותיהם. אז ברור שהדברים לא יכלו לצאת מסודרים וערוכים היטב, והעיקר נאמר והטפל לא נאמר. אי אפשר לדרוש את זה. אבל היה לזה גם יתרון. היתרון של הבלתי אמצעיות. שפוך מה שבא לך. הבלתי אמצעיות. אחר כך כבר יימצא, מוכרח להימצא מישהו שימיין את החשוב ונטפל וימחוק את המיותר ואת הכפול. אבל העיקר לברוק. וכך נעשו דברים כפי שנעשו
ואני חושב שאלף, שצדקנו, שהחלטנו על שלושת החלקים ולא ויתרנו על הקליטה בקיבוץ, בית, שצדקנו כי קיצצנו בחומר בערך רבע, וג' שהחלטנו על אותנטיות של השפה. זאת אומרת, לא לשנות במילת האפשר את שפת העדות של האדם. כדי שיהיה טבעי ככל האפשר. וכך קרה שחותן שלי, כך קוראים לו, כן, ארי אהרוני מבית אלפא, כן, שאל אותי בטלפון, הוא אומר, אני קראתי, תגיד לי פעם אחת את הסוד. למה עדויות או סיפורים כאלה שמסופרים בצורה אותנטית, ישירה, עושים עליי רושם פי כמה יותר חזק מכל עיבוד ספרותי? וזה בן אדם בעל ניסיון גדול, גם בעריכה וגם בכתיבה וכו'. וגם בתרגום. וגם בתרגום. למה דווקא העדות הישירה היא העושה את הרושם? אז אמרתי לו מה שאמרתי. אבל עובדה היא שהעדות ישירה זו היא שמגיעה אל לב הקורא. הוא מאמין יותר בדברים. הוא מוכן להזדהות איתם יותר. מאשר עיבוד ספרותי. ואחר כך היו הדברים שרבים לא בדיוק הבינו אותם. למה בכל עמוד חסר איזה קצה, איזה משהו. אני באלון הקיבוץ ניסיתי לתת הסבר קטן, ואני חושב שזה... אתה ממשיך לעצבן. מה? זה מעצבן. אז צשקה, זאת הייתה הכוונה. אני לא מקבלת את זה. בסדר, אנחנו חיים בחברה דמוקרטית. חיים בחברה דמוקרטית. יש פה חשבון. יהודי, אני מוכן לקונצר עוד פעם. אני רוצה להגיד משפט אחד. מה שאני נורא מעריכה, כל מה שנאמר לישראל, עצם עבודה, איך שהוא באמת נתפס לזה, ונראה שהוא פשוט שמס. כן, זה היה איזה קסם כזה, אבל מה שגדול, מה שאני נורא מעריכה, שהוא כל כך שמר על הביטוי האישי, הוא לא כתב את זה מחדש, הוא כל פעם טלפן אליי כשהוא קיבל איזה רעיון, אם ככה בדיוק היא אמרה, אבל אני לא נשבר, אני שומעת ואני כותבת, אז לפעמים במילים שלי, אבל הוא נורא אכפת היה לו, וזה אחד היתרונות המאוד חשובים של הספר, שנשאר הביטוי האישי, זה לא כתבו מחדש. לא תקנו, לא סימנו, ככה מה... אוקיי, אבל תרשו לי גם להדגיש את זה. אני נזכרתי באותו נוהג יהודי ישן, שלפיו כשיהודי נכנס לבית חדש או לדירה חדשה, הוא היה נוהג להשאיר חלק, קטע של שיר, בלתי מסויד ובלתי מתוייך, עם סדק, זכר לחורבן ירושלים. אמרתי לעצמי, מה זה, מה אנחנו כותבים כאן? אנחנו כותבים כאן זכר לחורבן שלא יותר קטן לחורבן ירושלים שלנו. שהצורה תבטא את הזכר. אצל כל אחד ואחד. צריך כל כך הרבה להסביר את זה עד שאתה... בשביל מה יש לבן אדם כושר חשיבה ודמיון? קצת סומכים על הקורא, ואם הקורא מאוד מעוניין, הוא יכול לקבל תשובה. יכול לקבל תשובה. ככה זה היה נוהג לגבי הצילומים. אין צילום סטריאוטיפי שנמצא תמיד באותו המקום. הצילומים זזים. ומשתדלים להתאים את עצמם לגיל שעליו מדובר. וכך הלאה. לא אוהבי אתכם. בואו תדעו חברים, על ידי כל השותפים, הושקעה בספר הזה עבודה שביקשה לקרב אל הקורא. ולא סיפרת לכם כלום על זה, איך בניתי את הסדר של העדויות. שימשכו את הקורא להמשיך ולקרוא. גם זה.
התוצאה לא הוכיחה, לא הוכיחה בו לעבור. סוף דבר, אני מצטרף לדבריו של נתן, שבעצם אין הדבר כך בסוף. אני מאמין באמונה שלמה, שמה שקיבוץ אל המחרץ יצר, זה יתמיד. זאת היא אחת המורשות של אל המפרץ, לא מורשת חומרית, לא מורשת כלכלית, לא מורשת ארגונית, לא הצלחה בתחומים פוליטיים, אלא מורשת אנושית ממדרגה ראשונה. ויבורכו כל אותם חברים שהתגברו על הקשיים, העידו את העדות שלהם, הפכו עצמם שותפים למבצע הזה. חכה, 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 הוא מצלם.